כבוד נשיא המדינה ישי שמעון פרס, מכובדי יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין, כבוד נשיא המדינה של צרפת, ידידנו פרנסואה הולנד ובת זוגו ולרי טריוויילר, שרי ממשלת ישראל, שגריר צרפת בישראל וחברי משלחת הנשיא, חברי הכנסת, אורחים ואורחות יקרים, אדוני נשיא צרפת, ידידי פרנסואה הולנד, ברוך בואך לירושלים, ברוך בואך לבירת העם היהודי מזה 3,000 שנה. מדינת ישראל כולה מלווה את הגעתך אלינו ברגשי אהדה, ברגשי ידידות כנים. אמרת אתמול שאתה חבר אמיתי של ישראל. אני מסכים. אנחנו מודים לך על תמיכתך האיתנה במאמצנו לבצר את ביטחון ישראל ולבסס שלום אמת עם שכנינו. אנו מוכרים את עמדתך שנשק גרעיני בידי איראן יהווה סכנה לא רק לישראל, אלא לעולם כולו. אדוני הנשיא, אתמול בהגיעך לארץ אמרתי שתרומתה של צרפת לתרבות האנושית היא כבירה. והיא אכן כזו. פילוסופים כדקארט ומונטיין, אנשי מדע כלבואזיה ולפלס, אנציקלופדיסטים כדידרו וולטר, אני יכול להגיד לך שאני מכיר את זה באופן אישי, כי אבי היה עורך האנציקלופדיה העברית והוא לא חדל לדבר על תרומתם. אנשי תורת המדינה כמונטסקייה ודה טוקוויל, חוקרי רפואה כלואי פסטר ומארי קיורי, סופרים כוויקטור הוגו ואמיל זולה, אומנים כמו רנואר ורודן, והרשימה נמשכת ונמשכת. איזו תרומה לאנושות. אבל מעטים יודעים את תרומתה הייחודית של צרפת לציונות. כתבתי בזמנו על כך שהתמיכה בציונות מצד המדינות הראשיות בעולם התחילה בתחילת המאה ה-20, הייתה מעוגנת בראייה חדשה של העם היהודי שהתפתחה בעקבות תקופת ההשכלה והמהפכה הצרפתית. אלה הבליטו את הזכויות הטבעיות ואת החירויות של כל בני האנוש. ז'אן ז'אק רוסו, מגדולי החושבים והוגי הדעות של תנועת ההשכלה במאה ה-18, רוסו הבחין היטב במצבו הייחודי של העם היהודי. היהודים, הוא כתב, מציגים בפנינו מצב חריג. אתונה, ספרטה ורומא קלו ועברו מן העולם, ועמיהן נעלמו מתחת פני השמש. אבל ציון לא איבדה את ילדיה. ורוסו, שדגל בזכויות לכל, טרח אז להוסיף את המשפט הבא. הוא אמר, לעולם לא אאמין שאני מאזין לטיעון רציני של היהודים כל עוד אין להם מדינה חופשית, בתי ספר ואוניברסיטאות משלהם, שבהם יוכלו להתבטא ולהתווכח ללא חשש. רק אז נוכל לדעת מה יש להם לומר. בדברים האלה, רוסו היה בין הראשונים שיתנו את החירות האישית בחירות הלאומית. והתפיסה הזאת הלכה והתגברה במאה ה-19, שרק שיקומה של הלאומיות היהודית במולדת היהודית יביא לפתרון אמיתי לבעייתו של העם היהודי. הוא יחזיר את היהודים למצב נורמלי, לא רק כאומה, אלא גם כיחידים, בדיוק כפי שחשב רוסו.
גם נפוליאון, כך אומרים, היה שותף לרצון לראות את היהודים חוזרים לארצם. לפחות כך האמינו ראשי הציונות שציטטו את האמירה המיוחסת לנפוליאון משנת 1799, כשצבאו עמד במרחק של 40 קילומטר מירושלים. אורו היהודים, הגיעה השעה לתבוע את קיומכם המדיני כאומה בין האומות. הגישה הזאת התחזקה אחר כך על ידי סופרים צרפתים, משוררים צרפתים, שביקרו בארץ. כמו המשורר הצרפתי הידוע למרטין, שכתב, בהתרגשות רבה אני חייב להגיד, זו יהודה, זהו המקום של העם היהודי. אדוני נשיא צרפת, יושב ראש הכנסת הזכיר בצדק את ההשפעה של משפט דרייפוס והאנטישמיות הגואה בסוף המאה ה-19 כאחד מהגורמים שהניעו את הרצל לציונות המדינית. אבל לא פחות חשובה הייתה השפעתם של הגורמים החיוביים ליהודים, כמו אמיל זולה שיצא בתוקף נגד האנטישמיות, ונשיא צרפת קלמנסו שתמך בהתלהבות בהקמת בית לאומי ליהודים בארץ ישראל בוועידת ורסאי ב-1919. זו הייתה גם גישתו של העיתונאי הצרפתי המופלא אלבר לונדר. לונדר ביקר בארץ ב-1929 אחרי שעבר בקהילות יהודיות הרבות באירופה. הוא ראה את הדלות של היהודים במזרח, והוא גם ראה את חוסר הביטחון שלהם במערב. לונדר הגיע לארץ והוא כתב, מי שעוזב את בני אברהם בקרפטים או על נהר הוויסלה, ו-15 יום אחר כך נוחת על חופו המזרחי של הים התיכון, מגלה שהם נעשו בניו של תיאודור הרצל. הוא יודע טעמה של תדמה. היו היה יהודי שחלם חלום, הוא ראה כיצד אחיו האומללים קורעים את שלשולותיהם, ממריאים, חוצים את הים ונחים בשינוי קלסטר על אדמת האבות. הם היו עבדים, עתה יהיו בני חורין. בנפשם תתחלף הבושה בגאווה. הביטחון יתפוס את מקום הפחד. וכל אחד מהם יוכל לצעוק מחלון ביתו, אני יהודי! זאת תהילתי. לונדר, שאולי גדול העיתונאים שהקימה צרפת בזמן החדש, בוודאי במאה ה-20, היה חד עין, והוא זיהה גם בבירור ב-1929 את עומק ההתנגדות הערבית ליישוב היהודי המתגבש בארץ ישראל. הוא מבקר בתל אביב, משוטט ברחובות, מתפעל ממה שהוא רואה, והוא כותב. ב-1908 לא היה פה אף בית. ב-1929 כמעט 5,000. אבנך ונבנית, הוא כותב, נכתב על סמל העיר. ואז הוא מוסיף. יום הנחת האבן הראשונה, ענה הערבי, הארסך ונהרסת. אני מזכיר לכם, ידידיי, שלא היו אז, ב-1929, מה שמכנים היום התנחלויות. רצונם האמיתי של אויבינו היה לסלק אותנו מתל אביב, בעצם מכל מקום בארץ הזו. ובכן, הם לא הצליחו לא לסלק אותנו מתל אביב ולא להרוס אותה. הם לא הצליחו למנוע את הקמתה של מדינת ישראל. אך משהוקמה המדינה, הם לא חדלו מלנסות להשיג את יעדם. וכאן, אדוני הנשיא, נעזרנו בצרפת. בתקופת המחתרות לפני קום המדינה, בשנים הגורליות הראשונות לחייה, צרפת עמדה לצידנו. אני חושב שמי שיכול להעיד על כך טוב יותר
כל אדם היום זה נשיא המדינה שלנו, שמעון פרס, שהיה לו חלק מרכזי בטיפוח היחסים בין ישראל וצרפת. מאז אותן שנים היו עליות ומורדות ביחסינו, אבל אני חייב להגיד שמעולם לא נתערער הקשר היסודי בין עם ישראל לצרפת. אדוני נשיא צרפת, בבית הזה אמרתי מספר פעמים שאני מקבל את פתרון שתי המדינות לשני העמים, וזאת במסגרת שלום אמיתי וסיום הסכסוך בצד הסדרי ביטחון איתנים לישראל. לא כל חברי הכנסת בבית מסכימים לדברי אלה, אבל לגבי דבר אחד רובנו מאוחדים. כדי שהשלום יהיה אמיתי, עליו להיות דו-סטרי. אי אפשר לבקש מן היהודים להכיר במדינת לאום פלסטינית מבלי לדרוש מהפלסטינים להכיר במדינת הלאום של העם היהודי. אדוני נשיא צרפת, לפני שעות אחדות נפגשת עם ראש הרשות הפלסטינית מחמוד עבאס. אני קורא לו מכאן היום, בוא נשבור את הקיפאון, בוא לכנסת ישראל, אני אבוא לרמאללה. עלה על הבמה הזאת והכר באמת ההיסטורית. ליהודים יש קשר קרוב ל-4,000 שנה לארץ ישראל. היהודים הם עם בעל זכות להגדרה עצמית. בשלום אמת הסתיימו כל התביעות של הפלסטינים כלפי מדינת ישראל, לרבות תביעות לאומיות על שטחה וריבונותה של המדינה. אדוני הנשיא, שלום אמת הוא שאיפתו של כל אחד ואחד בישראל, וזה כולל מאות אלפי דוברי צרפתית שעלו לארץ. הם מהווים חלק אינטגרלי מהמדינה שלנו, מהחברה שלנו, מהכלכלה שלנו, מכל תחום. הקהילה הזאת תרמה תרומה עצומה לביסוסה של מדינת ישראל ולהבטחת עתידה. בניה ובנותיה מקיימים קשר הדוק עם אחיהם ואחיותיהם, בני הקהילה היהודית הגדולה בצרפת. לצערנו, הקהילה הזאת בצרפת צריכה להתמודד היום עם התנכלויות אנטישמיות. ואני יודע, ידידי פרנסואה, שאתה פועל בנחישות ובהתמדה וללא לאות נגד התופעה הזאת. אתמול ביקרנו יחד ביד ושם, ואני ראיתי את ההתעמקות שלך וההתרגשות שלך מול מצגי הזוועה. אני זוכר גם את ביקורנו המשותף והמרגש בטולוז אחרי הטבח הנורא בבית הספר היהודי שם. אני רוצה לומר כאן שוב, שום ניסיון להפחיד אותנו או להשמיד אותנו או לעקור אותנו מכאן, שום ניסיון כזה לא יצלח. מדינת ישראל חזקה, עם ישראל חי. ידידי פרנסואה, ברוך תהיה בארצנו, בינבנו על הכנסת, בינבנו על ג'רוזלם. אני מודה מאוד לראש ממשלת ישראל חבר הכנסת בנימין נתניהו, ומתכבד להזמין את יושבת ראש האופוזיציה חברת הכנסת שלי יחימוביץ' לשאת את דברה. בבקשה גברתי.